אפשר לעצמי שאת החמודצ'יק השמן הזה כולכם מכירים, אני בביתן של משלן בתערוכת המכוניות בפריז 2018, ומעבר לצמיגים, צמיגים וכל צמיגים, מה שתפס לי את העין כאן זה הצמיג העתיד שלהם לפי החזון. זהו צמיג שמיוצר ב-100% חומרים מתכלים. הנושא, כפי שאתם רואים, הוא פשוט מאוד מודפס בכמה שכבות, פשוט מאוד שכבות על גבי שכבות על גבי שכבות, ובקצה שלו יש את החומרים שיושבים על הכביש, גם הם מוחזרים. כל כולו, כולל הג'אנט, זאת אומרת אין פה ג'אנט, זה לא משהו שמורכב על הג'אנט, כל כולו מודפס ומיוצר מחומרים מתכלים. על פי החזון שלהם עד 2048 אנחנו נגיע למצב שכל הצמיג יהיה מחומרים ממוחזרים וידידותיים לסביבה. הם מדברים על חומרים ממוחזרים ועד שנת 2048, שזה בעיניי די מבאש, שזה טארגט כאילו טווח מטרה מאוד רחוק, אבל אני שנייה אנסה להגיע פה למה שאני רוצה. שהיום, אם תשימו לב, הם מדברים על כך שהיום ב-2018 אז הצמיגים מיוצרים 26% מחומרים מן הטבע, רק סדר גודל של 2% מחומרים ממוחזרים, וכל השאר זה מתעשיית, 72% מתעשיית הפטרוכימית. 2038 התעשייה הפטרוכימית תרד ל-60%, 10% ממוחזרים ו-30% מן הטבע, עד לשנת 2048, זה יגיע למצב של 50% מן הטבע, 30% ממוחזר ו-20% מהתעשייה הפטרוכימית. אבל בהגדרה שלהם אמורים עד שנת 2048 100% ריסייקל. זה חזון נפלא, ואת האמת גם נראה אחלה. נשאר לעצמי שהוא עמיד וחזק ורובוסטי, אבל כן, יושב יפה על מכונית. אז זהו הצמיג קונספט של משלן. מאוד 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 מעניין לטעמי. alvéolé en hexagone, où en fait tu as une bande de roulement mais tu n'as plus de gonflage, c'est pour l'usage tout terrain.